טוב, אז שלום לכולם, אנחנו בישראל בתחייתו, עוד י"ב. בשיעור הקודם למדנו חצי מעוד י"ב, עכשיו נלמד את החצי השני, אבל לפני כן בקריאה אחת נעבור כדי להתחבר נכון לחצי השני, שזה אותו עניין. באופן כללי, מה שראינו, שהמבט הפנימי האמוני של עם ישראל, של כל אחד ואחד מאיתנו, צריך לחבר, להיות חיבור בין הגוף לנשמה, בין העולם הזה לעולם הבא. זה חטיבה אחת, זה לא שני דברים, זה לא יש לנו עכשיו עולם הזה ואחר כך יום אחד יגיע העולם הבא. אמרנו שהאור של העולם הבא הוא נשמה לעולם הזה, וככל שאנחנו מתקדמים אז העולם הזה מתחבר יותר ומואר יותר מאור העולם העליון, אור העולם הבא. וממילא כל מה שקורה, כל מה שמתרחש פה במציאות שלנו זה אור של הקדוש ברוך הוא, אור אלוקי, שהוא אור של עולם הבא, שהוא בעצם מניע פה את הדברים, ולכן המבט שלנו חייב להיות מבט פנימי. בטח כשאנחנו נמצאים היום בארץ ישראל ותהליך של גאולה, אי אפשר להסתכל על כל מה שמתרחש במבט חיצוני, חייבים להעמיק למבט יותר חודר, יותר פנימי, יותר אמוני, ולנסות ודרך זה לראות מה רצון השם, ואז אין ספק שגם הדברים שמתרחשים הם יותר מובנים, כן? כמובן הכל על פי התורה. אדם לא יכול להסתכל באופן אמוני על דברים אם הוא לא עוסק בתורה, אם הוא לא לומד את הדברים דרך מה חכמי ישראל לימדו, בעיקר מה שאנחנו מדברים עכשיו פה, מה שהרב מדבר פה, זה חכמי הסוד, שהם בעצם מגלים לנו את הזרמים הפנימיים האלה שמניעים פה את הכל. וזה ראינו את זה כבר באות י"א, וראינו את זה עכשיו באות י"ב. אני רוצה לקרוא ככה במהירות עד איפה שהגענו. הסקירה הכוונה המבט הפנימי האמוני, הרואה את הכוח האלוהי, החי הוא פועל בתועפות גבורותיו ורוממות קודשו בכל מסיבות הטבע. כלומר, הכוח האלוהי הוא פועל בכל מה שמתרחש אצלנו, מסיבות הטבע, חוקי העולם הזה, החוקים הטבעיים של העולם הזה, לא רק מסיבות הטבע, בכל הליכות רוחות האדם, בכל סיבוכי המלחמות, בכל תוכני תעתועי האישים והעמים, אם אדם אכן ככה סוקר את המאורעות, במבט הפנימי הזה, היא מסדרת אור קדוש על מלוא כל העולם. מה זה אור קדוש על מלוא כל העולם? אתה לרגע לא חושב ולא נופל בטעות הזאת שיש פה מקריות, או איפה הקדוש ברוך הוא, או כל מיני שאלות כאלה שהרבה שואלים, בעיקר כשיש אירוע שלא מבינים מה זה. היא מחברת, הסקירה הזאת שאדם סוקר את הדברים האלה בצורה יותר פנימית, היא מחברת את הנפש העולמית, הנפש העולמית זה העולם שלנו, מה שנקרא עולם העשייה, עם רוחה ונשמתה. יש לעולם שלנו, יש נשמה, יש רוח, יש נשמה. אמרנו, המציאות שלנו כאן היא הנפש, ובנפש מאיר הרוח והנשמה, וזה הכל חטיבה אחת. עולם הנפש העולמית זה העולם שלנו. כן, עולם העשייה זה העולם שלנו. חיבור בין העשייה לעולם אחר או יש לנו את העולם שלנו, והעולם שלנו חי, יש בו נשמה, נכון? אז צריכים לחבר את המציאות הגשמית, המאורעות הגשמיים, הטבע הגשמי, צריכים לחבר אותו למי שמניע אותו, כמו שהאדם יש לו גוף ונשמה. אז הוא אומר, מאגדת, מחברת, בסקירה הזאת, המבט הזה, מחברת, מאגדת את כל המפעל והמעשה המסותר בחגבי סלעים וסתרי מדרגות, כלומר את ההערה האלוקית הפנימית, שהיא מאוד מאוד נסתרת, אל כל הגלוי והמופיע בפליאות נוראות. כלומר, כל דבר שהוא גלוי, אתה רואה בו את אור השם, כי אתה מחבר את הדברים, ביד חזקה ובזרוע נטויה, באותות ובמופתים, בגילוי שכינה ובנבואה מהירה. והחיבור הזה, של המציאות הגשמית והמציאות הרוחנית, השכלי, שזה גם בסופו של דבר זה שכל של תורה, זה לא שאתה ממציא דברים, מתמם הכוונה משלים את צביון האדם ומחיה את העולם, כשאור ישראל מתגלה על ידי עומק הדעת ומעמקי האמונה, לראות איך כל העלילות, מראש ועד סוף, מראש מקדמי תבל, עוד לפני שהעולם הזה נוצר ונברא, עד אחרית ימים אחרונים, מתועפות תנועות רוחניות אדירות,
הופעות שכליות ומוסריות מלאות וטובות, חידושי חוכמות ומדעים נשגבים ושוכללים, כל הערות תוריות בכוחות כלליים ופרטיים, כל זה עורר רוח הקודש בכל השפעות צדיקים יסודי עולמים, הם וגורמיהם העליונים והתחתונים, הכל תנועת עולמים גדולה אחוזה בהם, תנועת הארת אורו של משיח שנברא קודם שנברא העולם. כן, כשאנחנו אומרים שאורו של משיח נברא קודם שנברא העולם, אנחנו מתכוונים לומר, זה לא שהוא נברא קודם אחרי זה נברא העולם הזה וזהו, אלא הוא שורש לכל מה שמתרחש בעולם הזה. הוא המניע את כל מה שמתרחש בעולם הזה. כן? בכל עת שמתגלים מקרים ומאורעות, רעיונות ומחשבות, להרים נס של קירוב, גאולה וישועה. כלומר, כל פעם שאדם חושב, האדם או האומה, מחשבות על דבר קירוב של הגאולה, קירוב של הישועה, בין שהיא גשמית, בין שהוא פועל בפן הגשמי, אדם נוטע כרם, אדם, כל דבר שהוא חושב לעשות כדי לקרב את האור של הגאולה, או בין שהיא רוחנית, הדעת מכרת את אור השם החי המופיע בהם, ואת כל השם הדובר וקורא מתוכם, וכל אשר תיטיב הדעת להכירו ולהבינו, כה תגלה את האורות של המסיבות, את האורות של הסיבות של כל הדברים, כן תיאשרם אל מטרתם, וכן יתחברו האורות העלומים עם הגילויים, יתאגד הטבע עם הנס, אגד עליון וחזק. אתם יודעים, העניין הזה שיתאגד הטבע עם הנס, צריך להבין את הדבר הזה, כי יש מדענים שנופלים בעניין הזה. הם אומרים, אני יכול להסביר את הנס על ידי תופעות טבעיות. נניח קריאת ים סוף, אז מסבירים, כל מיני מדעים אומרים גאות ושפל. לא לזה הוא מתכוון פה. הוא מתכוון פה שיש נס של קריאת ים סוף, והנס הזה מחובר לגמרי לטבע. כלומר, התאגד הטבע עם הנס, אגד עליון וחזק, זה מהלך אחד. זה לא שני מהלכים, זה לא יש טבע ויש נס, אלא יש נס שפועל בתוך הטבע. עכשיו, מה זה? נכון. ההבדל הוא שהגישה המדעית, יש רק טבע, אין נס. בסוף, אם אתה אומר שזה טבע, היה גאות ושפל, גאות ושפל זה טבע. והשם עשה את זה באותו זמן, בדיוק שצריך, הוא ארגן את הטבע. זה לא כך מעניין אותם, הם אומרים, אז זה כנראה לא היה. הם חייבים להחליק כל מיני דברים, אז הם מנסים. אתם יכולים לחלוטין זה, אבל השלום, השם ארגן את זה, שזה יהיה כאילו ככה, זה לא... כן, במקרה של קריאת ים סוף אי אפשר להסביר את זה, שיש איזה גאות ושפל. למה? כי הים נקרא, זה לא סתם רוח שהייתה כל הלילה, חז"ל אומרים שהים נקרא ל12 קרעים, כדי שכל שבט יעבור במסלול שלו. זאת אומרת, זה לא רק שהים התפצל לשניים, אלא 12 פעמים כאלה, בני ישראל עוברים, כל שבט עובר אז זה נס. עכשיו, כל דבר שאנחנו רואים במציאות שלנו, שזה לא נס, אנחנו צריכים להבין את האור האלוקי ששוכן. אבל מה זה נס? נס שיש הערה אלוקית מאוד מאוד גדולה, והטבע נשאב אל המקום הזה. אז פעמים שזה סותר את הטבע, זה ניסים שלא שייכים לארץ ישראל. ניסים ששייכים לארץ ישראל, זה מה שהוא אומר פה, יתאגד הטבע עם הנס, אגד עליון וחזק. זה יכול להיות רק בניסים שאתה יכול לראות את זה, אתה יכול לחוש את זה, רק בניסים ששייכים לארץ ישראל, כי אז הטבע, כיוון שהטבע של ארץ ישראל הוא כל כך קדוש, הוא כל כך עליון, שהוא תואם את ההערה האלוקית הגדולה. אבל אם זה קורה בחוץ אל הארץ, אז הטבע שם הוא עדיין לא מספיק, הוא גשמי מאוד, הוא עכור מאוד, ולכן שם ההערה האלוקית שחודרת בכוח, היא הורסת את הטבע. גם פה היה שמש וגבעון דום, משתנה, אבנים מהשמיים, אש, כל מיני... כן, אבל אחר כך אתה רואה, תמיד החז"ל אומרים לנו שהקדוש ברוך הוא החזיר את זה בסופו של דבר. כלומר, השלים את זה. כן, הטבע שודד פה, כמו שאומרים. העניין הזה של שמש וגבעון דום, זה לא טבע ששודד, זה לא שהוא הפך את השמש לאיזשהו משהו אחר. הים מתייבש. הים ב-12 מקומות הוא יתייבש לגמרי. כאן אתה רואה שהצדיק שולט על גרמי השמיים, שבמקום שיפעלו ככה, יפעלו ככה. אבל נכון, העצירה של השמש היא נוגדת את חוקי הטבע של הבריאה, ולכן אי אפשר היה להשאיר את זה ככה, ובאיזשהו שלב הקדוש ברוך הוא, כן,
היטה את השמש מספיק מעלות כדי שתחזור למקום הראשון שלה. זה הכוונה שבארץ ישראל זה לא סותר את הטבע, הכוונה שזה חוזר בסוף? יש ככה, יש כמה שלבים. יש שלב אחד, זה בכלל לא קשור, זה בדרך לארץ ישראל. בדרך לארץ ישראל קריעת ים סוף. זה מכה לטבע. זה שלב אחד. שלב שני זה יהושע בן נון. יהושע בן נון שהוא כובש את ארץ ישראל, והוא לא סותר את הטבע, אבל הוא מעמיד אותו. והשלב השלישי... כן. חזר בסוף, הים כאילו אחרי זה כיסה. נכון, אבל הוא נקרא. כלומר, הוא קרא לו משהו ים זה ים, כשזה הופך ליבשה זה כבר לא ים. כן? הניסים השניים, הרובד השני של הניסים זה כשיהושע כובש את ארץ ישראל, אין פה סתירה של הטבע, אבל יש פה שליטה על הטבע. הניסים האלה שאנחנו מדברים עליהם כאן, שהם הניסים השלמים, הם הניסים שמתאימים מאוד לארץ ישראל, שהטבע עומד על עומדו ולא קורה לו כלום, ויש נס בתוך הטבע הזה. זה נס כפול. אמרנו, הזכרנו פה כמה דוגמאות לעניין הזה, כמו בבית המקדש, הארון עם הכרובים היה יותר מ-20 אמה, והוא נכנס לבית קודש קודשים, שהוא היה 20 אמה, ולא קרה כלום על הכתלים. ואותו דבר, זה לא סותר את הטבע. אם זה היה סותר את הטבע, הכתלים היו מתרחבים. זה פשוט קורה, זה נס שבתוך הטבע, זה פלא גדול, ולמה זה קורה בארץ ישראל, בטח במקום המקדש? כדי לומר לך, תקשיב טוב, המקור של הטבע והמקור של הנס הם ממקום אחד בה. ולכן הם לא סותרים אחד את השני. זה מה שהוא אומר לנו פה. התאגד הטבע, וכן התחברו האורות העלומים עם הגלויים. התאגד הטבע עם הנס אגד עליון וחזק. אז ירד שריד לאדירים עם, השם ירד לי בגיבורים. כל ההשלמה השכלית הזאת, זה השלמה שכלית. כלומר, השלמות השכלית הזאת, שהאדם מבין את הדבר הזה, ומבין את האחדות הזאת בין הצד הטבעי גשמי לבין הצד הרוחני, המתממת את האמונה, כוונה משלימה את האמונה, ומעזרת כוח את החיים לפעול ולעשות, לתור ולדרוש, לצפות לישועה, ולעבוד עבודת השם וישראל עמו, עבודת שמיים ועבודת ארץ, לאחדה שמיה והרעה, לאחד שמיים וארץ. היא באה בהשתלמותה על פי אותן המדרגות, כלומר בהדרגה, שאורו של משיח זורח ומתגלה בהם. ככל שאורו של משיח הולך וזורח יותר, ככה אתה יותר תראה איך הטבע והנס פועלים ביחד, שהוא כולל ביחד את כל הרוחות. כי אורו של משיח שהוא פועל, ככל שהוא מתגבר, אז ההבנה הזאת והחוויה הזאת והשלמות הזאת של ההתחברות של הנס והטבע, הוא הולך ונמצא בכל המקומות. זה המשיח. יש בו הרבה רוחות, רוח השם, רוח חוכמה ובינה, רוח עצה וגבורה, רוח דת ויראת השם. ואור התחייה הרוחנית הולך ומתגלה. וצץ ופורח הוא אור התחייה המשיחית העזיזה. התחייה המשיחית זה אור שמרומם. זה כשאנחנו אומרים משיח. מה? כן. הרב הזכיר פה את הדעת ואת השכלי, זה נראה שזה כל זה עניין של הבנה. עכשיו מתחבר פה עבודת שמיים ועבודת הארץ ומשהו מעשי. תראה, יותר מקום שכלי או משהו פיזי? תראה, זה כמו שהוא אמר לאל, יש פה גם כן צד מעשי לגמרי. בלי עולם המעשה אין כלום. אז כשאתה עושה מצווה, אם אתה רק תחשוב על התפילין, גם לא תקבל את האור של התפילין וגם לא קיימת את המצווה. אבל אם אתה עושה, ועל גבי זה אתה בונה את כל הקומות הרוחניות, זה החיבור בין הצד הגשמי, תפילין זה דבר גשמי, לבין הצד הרוחני, והנס והטבע מתאגדים פה ביחד. אין דבר כזה בלי עשייה. אנחנו מדבר פה על ישראל ותחייתו, בארץ ישראל. זה לא אדם יושב בבית המדרש באירופה וחולם על כל מיני דברים כאלה ואחרים, אלא בפועל ממש הנס והטבע מתאגדים פה בארץ ישראל. התחיל את הפסקה, הסקירה. בטח, הסקירה. ודאי, כן, ודאי. אבל אי אפשר שיהיה מונח העניין השכלי, בלי שבפועל יהיה גם עניין גשמי וגם עניין רוחני שמתחברים ביחד במציאות, לא רק במחשבה. כל הדבר הזה, שהוא אומר הסקירה, הוא אומר השכל, הוא אומר הדעת, זה כי הכל אתה לא יכול לעבוד את העבודה הזאת אלא דרך התורה. בדרך התורה, איך אנחנו מתחברים לתורה? זה בדעת שלנו, בשכל שלנו. פה הוא מדבר יותר גם על הצד היותר הפנימי, סתרי תורה. כן.
אז הוא אומר לנו שאורו של משיח, ואור התחייה הרוחנית הולך ומתגלה, וצץ ופורח הוא אור התחייה המשיחית העזיזה. כלומר יש אור תחייה רוחנית שהולך ומתגלה. זה אנחנו רואים שאם פעם היו עמי ארצות, היום זה הולך ונפסק הדבר הזה. יש תחייה רוחנית, יש התעלות של עם ישראל ברמה הרוחנית, אבל יש גם אור תחייה משיחית. אור התחייה המשיחית זה שהכל מתעדן, הכל מרומם ומעלה. וכל זה, הבא לתאר את סרחון הבשר. כן, הבשר, מה קרה, אמרנו מה קרה בחטא אדם הראשון? קרו שני דברים. אחד, הגוף מאוד מאוד הושפל ונעשה מאוד מאוד גשמי. ברגע שהוא נעשה מאוד מאוד גשמי, יצר הרע יכל להיכנס ולדבוק בבשר. וזה יצר את סרחון הבשר. את זוהמת הנחש ואת שורש כל חטא. שזה נכנס ממש בתוך האישיות הגופנית של האדם. אז אם כן, כשזה מטהר, אז זה משמח. לשמח את העולם ולמותו אהבה וחדווה, בהסרת העיצבון הבשרי המקושר עם הסרחון התולדתי, הסותם כל הופעת רוח תואר. מה מונע את השמחה? כן, מה מונע את החדווה? מה מונע את האהבה? זה הצד הגשמי שנכנס בו החירות של יצר הרע. זה מה שחוצץ. וברגע שיש לך אורות כאלה גדולים שמנקים את המציאות הזאת, אז הדרך לעלות למעלה, להתעלות, לעשות יותר עדין ולהתמלות שמחה, כן, זה התוצאה. ולכן פה, כשאנחנו מדברים על משיח, אז יש פה את הרובד שלה, והריחו ביראת השם. למה אי אפשר לפני כן להריח ביראת השם? כי יש סירחון של הבשר, אי אפשר. אז לכן, החוש של הריח הוא מסוכן. אומר הארי הקדוש, שאם אתה הולך ואתה מריח ריח של נבלה בדרך, תברח משם מהר, כי ברגע שיש ריח של נבלה, הנשמה שלך מסתלקת. הנשמה לא יכולה לחיות ביחד עם ריח של סירחון של נבלה. זה הכי למטה. ולכן תסתום את האף ותלך משם מהר. למה? משום שזה מה שהוא אומר פה. מכוח מה בא הסירחון של הנבלה? מכוח הרע העולמי שנתפס בבשר הזה. מוות. הבשר מלכתחילה הוא קדוש, הוא טהור. מה קרה לו בחטא אדם הראשון? ירד ונעשה גשמי מאוד. ברגע שהוא נעשה גשמי מאוד, נתפס בו גם יצר רע. יצר רע גם היה יכול להתאפס בו. יצר רע לא יכול להתאפס באדם הראשון כשהוא היה למעלה, במדרגה הפיזית שלו, הוא היה במדרגת הנשמה של היום. אז יצר רע לא יכול לתפוס, לא יכול להיכנס בכלל. אבל כשהגוף מתגשם, אז יצר רע נכנס. עכשיו, זה גם כן במדרגות של כל אחד מאיתנו. ככל שאדם יותר גשמי, יותר שם לב למציאות הגשמית שלו, יותר מוריד את עצמו לעומק של גשמיות, ככה ממש באותה משוואה יצר הרע שלו הולך וגודל. אבל אם אדם, אז מה צריך לעשות? בגלות הרסנו את הגוף, אין מה לעשות, שברנו את הגוף. אבל כאן בארץ ישראל, וזה העניין של ישראל בתחייתו, אחר כך אורות התחייה, שכאן בארץ ישראל אתה יכול לקחת את הגוף הגשמי שלך ולחזק אותו, ויצר הרע לא רק שישאר אלא יצא, הכל תלוי בכוונה כאן בארץ ישראל, כי הגוף בארץ ישראל הוא גם קדוש. וזה החידוש הגדול של הרב קוק, שדרך אגב הרבה גם יצאו נגדו בגלל זה. אנחנו התרגלנו 2000 שנים בגלות, שאתה צריך לשבור את הגוף, לעשות צומות, כי רק ככה אור הנשמה, הזהירה שעדיין יש בגלות, רק ככה היא תאיר. שם אתה מגדיל את הגוף, כיסית לגמרי את הרשימו של הנשמה שנשארה שם. אבל פה בארץ ישראל הנשמה היא ענקית, היא צריכה גוף, היא צריכה כלי, היא צריכה כלי רציני. עכשיו אם אתה שובר את הגוף, הנשמה אין לה כלי. ולכן פה ממש יש היפוך הערכים לגמרי. ולכן הוא אומר פה שככל שהאור של הנס, האור של העולם הבא, האור של התחייה, ילך ויתעצם, ככה הוא יסיר את הסירחון הבשרי. ונוכל לרומם את הגוף, אבל זה מאוד מאוד תלוי גם במחשבה ובכוונה של האדם. זה מה שהוא אומר פה, והריחו ביראת השם, ולא למראה עיניו ישפוט, ולא למשמע אוזניו יוכיח, זה לא חיצוני, זה מאוד עמוק, מאוד פנימי, ושפט בצדק דלים, והוכיח במשול לעם וארץ, ועיקר ארץ בשבט פיו, ורוח שפתיו ימית רשע. התחייה מוסיפה חיי דעת להכרת הנצח. כלומר,
התחייה של עם ישראל בארצו, היא מחברת אותך למציאות הנצחית של עם ישראל. כי הכרת הנצח, כשאנחנו סובלים בגלות, היא מאוד מטושטשת. אבל כשאנחנו מגיעים לארץ ישראל, והכל פה מתחיל לחיות, אתה מבין את המציאות הנצחית של עם ישראל, להכרת עמדת מעוז חיי הרוח, אתה מבין למה הרוח היא כל כך חשובה, למה הרוח היא כל כך חיונית. את הכרת שכרות המוות, גם את זה אתה מבין, למה? כי אתה רואה שקמים לתחייה. הרי בגלות נהפכנו להיות, הגר"א כותב, שנהפכנו להיות אפילו לא עצמות, אלא רקב, תרווד של רקב עצמות, לא נהיה. הכל התפורר כבר, פתאום קמים לתחייה. אז אתה מבין את הכרת שכרות המוות, את הסרת כל פחד שווא וכל עצב נטעה, התחלה, תקופת הזרחת אור המתים, אור תחיית המתים, בכל מלוא חוסנו. זה הסוד של תחיית המתים. במקום אחר אומר הרב קוק, תחיית המתים היא בעצם באה רק על ידי הגברת אור הנשמה. הגברת אור הנשמה איננה יכולה להיות בחוץ לארץ, אלא רק בארץ ישראל, כי רק בארץ ישראל יש לנשמה מקום לשכון, וזה הגוף שהוא קדוש. אז אנחנו יכולים להתחיל לדבר על נצח, לדבר על תחיית המתים, ולהבין את שכרות המוות. זאת הדרך הסלולה. עכשיו אנחנו מכאן נעבור לקטע השני של י"ב, שזה פשוט המשך. אורות עלומים אלו, כלולים הם בהופעת האחדות של הנס והטבע. כלומר, האורות הגדולים האלה שאנחנו מדברים פה, ישראל בתחייתו, אורות התחייה, או אורות המשיחים האלה, ההכרה שהעולם העליון מאיר לעולם הזה, ההכרה שהנשמה מאירה את הגוף, אורות עולמים אלו, כלולים הם, עולמים הכוונה העולם הזה והעולם הבא, כלולים הם בהופעת האחדות של הנס והטבע, אשר יאוחדו על ידי משכילי טוהר. אי אפשר להיות רק משכילים, אלא צריכים להיות גם טהורים, כן? כי רק אז אתה מסוגל להבין את המעמד של הגוף, שהוא חלק מן הנשמה. אחוזים בבטחה ובגילוי גמור את יד השם אלוהי ישראל בכל חליפות העתים. תראו, זה כל כך חשוב הדבר הזה, המשפט הזה. הוא קריטי. אחוזים בבטחה ובגילוי גמור את יד השם אלוהי ישראל בכל חליפות העתים. הרי קוראים המון מאורעות. עכשיו, אם אתה לא מסתכל פנימה, אתה לא מרגיל את עצמך להסתכל פנימה, אתה כמו ספינה שמטלטלת ממקום למקום, השם ישמור. כן, מה יכול לקרות לבן אדם? חרדות, ולא מבין, ומבולבל, ואיפה אתה השם, וכל השאלות. זה קורה בגלל שאנחנו מתרגלים לחיות את המציאות החיצונית, ולתת לה המון מקום. אבל המציאות החיצונית תוכל להיות מאוד עמוקה. זה מה שאני אומר, זה מה שהוא אומר פה. שתעמיק פנימה ותראה שיש אור השם בפנים, והוא מנהל את הכל, ותנסה להבין את יד השם שנמצאת בכל הדברים האלה, בכל חליפי, זה מה שהוא אומר, זה בדיוק מה שהוא אומר לך פה, בלשון שלו. אחוזים בבטחה ובגילוי גמור את יד השם אלוהי ישראל בכל חליפות העתים, ומכירים את התסיסות ההיסטוריות, כמו הטבעיות והעולמיות, מראש קדמות היצירה, כן? מראש קדמות זה הכוונה עוד לפני שנברא העולם. בטרם ערים יולדו ותחולל ארץ ותבל, ומעולם ועד עולם אתה אל. תשן אנוש עד דקה, ואתה אומר שובו בני אדם, שובו לראות את האור הזה, שובו לחיות את החיבור הזה. כן, זה הכוונה כאן, זה נקרא תשובה. כן, אתם יודעים, אמרנו, תסתכלו באורות התשובה. באורות התשובה, הרב קוק שמתחיל, איך אדם חוזר בתשובה, הוא מתחיל עם הגוף. כלומר, עכשיו אנחנו נכנסים לאלול, מה אתה צריך לשאול את עצמך? איך אני עם הגוף שלי? בריא, לא בריא, מספיק שם לב, אוכל דברים לא טובים. מכאן אתה מתחיל, תסתכלו באורות התשובה, מכאן זה מתחיל. אם אתה עכשיו לא עובר את התשובה הגופנית, אתה ממריא ישר לתשובה הרוחנית, היא תמיד תהיה חלקית. היא לא יכולה להיות שלמה. כמו שאמרנו, נשמה יש לגוף, ואם אתה לא אכפת לך מהגוף, אז איך הנשמה תשכון בו? ולכן גם התשובה שלך תהיה מאוד חלקית וגם רדודה. אבל אם אתה רוצה לתשובה, תשובה זה עולם הבא, כן? כתוב שגם תשובה, הקדוש ברוך הוא ברא את התשובה לפני העולם הזה. שוב פעם, כל מקום שכתוב שדברים, או אורו של משיח, שדברים נבראו לפני העולם הזה, זה לא הכוונה הם נבראו ואחרי זה נברא העולם הזה, אלא הם בעצם מהם יצא העולם הזה. הם האבא והאימא, ומהם יצא העולם הזה. התשובה במקרה הזה היא האימא, ממנה יצא העולם הזה. אורו של משיח הוא האבא, ממנו יצא העולם הזה. כן? זה אחד, זה לא שני דברים. אז לכן...
גם לא גוף וגם לא נשמה. בחו"ל, מה קורה לנו בחוץ לארץ? בחוץ לארץ יש ככה, יש קודם כל אין גוף. אין גוף, אין לנו מדינה, אין לנו צבא, אין לנו זה, וגם בגוף של האדם הוא נתון למשיסה בידי הגוף, אין גוף, וגם אנחנו רוצים לשבור את הגוף. למה? זה בגלל הנשמה. כשאנחנו רוצים לחוץ לארץ, אז הנשמה נשאר לה רק רושם. נקרא לפי המקובלים רשימו. רושם של נשמה כדי חיות. עכשיו, אם אתה תגביר את הגוף, אתה תמחק לגמרי גם את הרושם הזה, זה משהו קטן. אז אתה חייב לשבור את הגוף כדי שאור הרשימו הזה יישאר. ולכן הזוהר הקדוש אומר שבמצב כזה, זה משפט בזוהר הקדוש, נוח להם לצדיקים לשבור את גופם לפני בוראם. ולכן כל הסדר עבודת השם בגלות הייתה תעניות. כן, תעניות וסיגופים וכל מה שאנחנו רגילים, כי הניצוץ האור הזה, הוא בעצם זה היה העיקר. זה מה שהחיה אותנו שם. אבל כשחוזרים לארץ ישראל, אז נראה פה נשמה גדולה, שכינה. עכשיו היא צריכה מקום, כמו שאתה מבין שהשכינה שוכנת בארץ ישראל, לכן אתה צריך לרשת את הארץ כדי שיהיה לה מקום לשכון. אותו דבר, גם האדם, גם הגוף שלו צריך להיות בריא, צריך להיות, להבין את התפקיד של הגוף, פתאום התפקיד של הגוף מתעורר. עכשיו, אם אתה מבין את זה, ואתה מבין את החיבור בין האור של הנשמה לאור של, לקדושת הגוף, ואתה מבין שהם ממקור אחד יצאו. אתם שומעים מה אני אומר עכשיו? הם ממקור אחד יצאו. זה לא שני דברים, כפי שרגילים לחשוב, זה השתלשלות ממקור אחד, וככל שזה עולה למעלה, זה הולך ומתאחד בחזרה, אז כבר אתה מתייחס לדברים בצורה אחרת לגמרי. אז מה העניין של התעניות? אין, הסדר של העבודה של האדם בארץ זה לא בתעניות. יש לנו תעניות שחכמים קבעו, זה משהו אחר. זה משהו לאומי, כל עוד זה לא יתרפא, אנחנו ממשיכים להתענות. ברגע שזה יתרפא, כתוב שהימים האלה, כל הצומות, חוץ מיום כיפורים, שזה מן התורה, כל הצומות יהפכו להיות למועדים, לימים טובים, זה מפורש בפסוקים. חוץ מיום הכיפורים, שהוא יום אחד בשנה שהתורה אמרה להתענות, וזה משום שהפוך, לא כדי לשבור את הגוף, כדי לתת לגוף להתעלות יותר למעלה. הפוך מהתעניות של זה. בתעניות בערך אתה שובר את הגוף. ביום הכיפורים אתה מעלה את הגוף. כן. איך זה שמקובלים, שפה הכי מקובלים מהפעות הסוד על הפנים האלה, הם עושים הרבה תעניות, הרבה... תראו, אני אגיד לכם, אני חושב שעדיין צריכים להבין את הדבר הזה. עדיין אנחנו נמצאים בארץ ישראל, נמצאים בתהליך של גאולה, אבל עדיין הרבה מאוד מסדר התורה שלנו והלימוד שלנו הוא איך שהתרגלנו בגלות. עדיין, גם כאן זה תהליך העניין הזה. אז ברגע שבתי המדרש הרימו דגל גבוה של גאולה, ויש לזה המון השלכות מעשיות, אז אנחנו נהיה במקום אחר לגמרי. אתם רוצים דוגמאות? כן, כבישים עוקפים. מי שהיה צריך להרים דגל גדול שלא עושים כבישים עוקפים, זה בתי מדרש, זה התורה. אתה מתרחב, אתה לא מצטמצם. דוגמה פשוטה, גדר סביב היישובים. איך אתה שם גדר? האויב יגיע לך עד לאט. גדר זה מחסום פסיכולוגי גם. יש המון השלכות לאומיות, וגם אישיות פרטיות, אין ספק. אם אתה לוקח את התורה ומבין אותה בדרך המקורית שלה, שהיא דרך של גאולה, או אם אתה נמצא עדיין בתפיסה של הגלות. בתפיסה של הגלות זה צמצום. בתפיסה של ארץ ישראל זה התרחבות. זה ההבדל המהותי. מה? זה מעשים עצמם בדרך. בכל, בטח, בכל זה. בדרך הרוחנית של בדרך הרוחנית, גם בתפיסת התורה, לימוד סודות התורה, שזה בלי זה אין כלום. אתה חייבים פה לעסוק באופן יסודי בסתרי תורה, אבל כאן, כן, אם אתה לא לוקח... מה? ציוץ של גאולה. כן. גם בתוך לימוד סתרי התורה אפשר להיות בדרך שהיא כאילו... אז לכן אני אומר, אם רוצים ללכת בנתיב הזה של תורת ארץ ישראל, תורה של גאולה, אז יש לנו דרך סלולה שהשאיר לנו הרב קוק, הגאון מווילנה, הארי הקדוש, ללכת בציר הזה, וכי גם כאן יש ציר אחר, שהוא נולד הרבה מאוד גם בחוץ לארץ, של לימוד סתרי תורה,
בצמצום הנפש האישית שלי, לא הנפש הלאומית, כי הם חיו בגלות. אז לכן צריך גם כן להיזהר מזה. צריך להרחיב. מהכלל אתה יכול להגיע לפרט, אבל זה כבר תורה אחרת לגמרי. כן, זה כבר עניין אחר לגמרי. אם אתה מבין את ברמה הלאומית, ושם אתה רואה את הדברים שכתבו הארי הקדוש, רבי שמעון בר יוחאי הוא המקור, רבי עקיבא רבו, ולאחר מכן כל חכמי הדורות, הגאון מווילנה, וכל הרמח"ל וכל, הם דיברו על המציאות הגאולית. עכשיו, אני חושב שגם בבעל שם טוב הנחיל לתלמידיו תורה כזאת, תורה של ארץ ישראל, וזה עבד. גם תורתו של הגר"א בחלקה הגדול עבדה. גם הרמח"ל, רוב תורתו גנזו לו אותה. קרה משהו. אפילו הרב חיים ויטל, רוב כתביו נגנזו איתו בקבר. כי צריך להגיע, צריך את הזמן, להגיע הזמן כדי... בא הרב ואומר, הגיע הזמן. לכן הרחב פיך ועמלהו. ולכן הוא אומר לנו פה, קודם כל תהיה פנימי, תסתכל באופן עמוק על ההתרחשויות. אני קורא, לא נעזבה היא הטבעיות במהלכה. מה זה נעזבה הטבעיות במהלכה? אתה חושב שהטבע עובד מאליו, כן? כפי שרוב המדענים סוברים, זה הכל כבר חוקיות והטבע עובד מאליו והכל בסדר. לא, לא נעזבה הטבעיות במהלכה. לא אלמנה היא ההיסטוריה הסבוכה במסיבותיה, מקריות. ההוא כבש את ההוא, עשה ככה, הוא עשה ככה, הנה קיבלנו היסטוריה. זה לא אלמנה היא ההיסטוריה הסבוכה במסיבותיה, ובתוכה חי גואל חזק, צור ישראל וגואלו, השם צבאות שמו, אלוהי כל בשר, אלוהים לכל ממלכות הארץ, אדון כל המעשים, צור כל העולמים, צדיק בכל הדורות. לא עשתה הנבואה, וזה עקרון מאוד מאוד חשוב, לא עשתה הנבואה שום נס, כי אם כששרתו לאיזה טבעת טבעית, אפילו קלושה וקטנה. כן? יש לנו למשל, פה הוא נותן את זה, את העניין הזה של... גם של, הנה פה הוא כותב, אצלכם אין את זה, כמו שאמר אלישע, אגידי לי מה יש לך בבית. כשאלישע רצה להביא לה פרנסה, אז הוא אמר, תגידי לי מה יש לך בבית, תגידי לי משהו קטן שיש לך בבית. ואז היא אמרה לו, אין לי אלא אסוך שמן. אז זוהר הקדוש אומר, מה זה אסוך שמן? כל מה שנשאר לה, כל הכלים ריקים, הבית ריק, המקרר ריק, מה נשאר לה? אסוך שמן. מה זה אסוך שמן? כדי לעשות טיפת שמש, כדי לעשות ככה וזהו. היא אומרת, זה מה שנשאר. אתה רואה את הטיפה הזאת? הנה, זה מה שנשאר. אומר, מצוין. דרך זה אני אביא לך את הברכה. כלומר, הנס חייב להיות תלוי במשהו גשמי קטן שעדיין נשאר. כי אם לא נשאר כלום, זה בעיה. לכן הוא אומר פה, לא עשתה הנבואה שום נס, כי אם כשקשרתו לאיזה טבעת טבעית, אפילו קלושה קטנה, למה זה? זה בדיוק כדי להסביר לך שהטבע והנס זה דבר אחד, זה לא שני דברים. חשבו בזה חושבים סימבולני מחשבות, יש חושבים סימבולני, כסימבול זה סמלים. אומרים לא, זה לא היה נס באמת, זה רעיון, זה מבטא רעיון, זה לא נס. כלומר, כל נס שיש, הם אומרים, זה לא נס. זה רעיון, זה מסר שהנביא רצה להגיד לך. חושבים בזה, חשבו בזה, מה? משל. חשבו בזה חושבים סימבולנים, מחשבות, שכצללים נהלכו, זה מחשבות, הצללים הביאו הרבה צללים, והאמת המסורתית, מה זה אמת מסורתית? היו ניסים וקרו ניסים ונגמר הסיפור, זה מה שהתורה אומרת לנו, תביע אמריה בכל הוד גבורתה. איזה אמריה היא אומרת לנו? ריכוס מהודק דרוש תמיד להיות מעולם העליון, מהופעת השליטה הנשמתית, אל העולם התחתיתי המוגבל והמצומצם בטבעיותו. ריכוס, חיבור. יש חיבור מהעולם העליון החופשי, האדיר, האינסופי, אל המציאות שלנו, מחובר לגמרי. גם שם למעלה, גם פה למטה, המהלכים קבועים ומסודרים. כלומר, אל תחשוב, זה יש הקדמה של המהר"ל לספר גבורות השם, יש לו הקדמה ארוכה מאוד, ושם הוא אומר לך, אל תחשוב שבנס אין חוקיות. גם בנס, גם בעולם העליון יש חוקים. זה לא קורה סתם ככה. יש חוקים רוחניים של העולם הבא. יש חוקים רוחניים של הנס. לכן הוא אומר, גם שם... כן. גם שם, גם פה המהלכים קבועים ומסודרים. בחוכמה, בחופש, במלוא קודש. והכל הולך הלוך ואור, הכל הולך ומתעלה. כפי ההפריה
של זיו ההכרה של חוכמת ישראל העליונה, כלומר אנחנו צריכים קודם כל להתחבר מאוד לחוכמת ישראל העליונה, ואז ההכרה שלנו תפרה ותרבה. מה זה חוכמת ישראל העליונה? זה סודות התורה, של התורות הנבואה, מכאן אנחנו מתעלים לנבואה, ומהנבואה של אספקלריה שאינה מהירה, ואספקלריה המהירה, הנותנת עליהם את זיוון מאוד קרניה, ככה תזרח הדעת להכיר את המגמה של כל המון המסיבות, כל הגלגולים, כל המקרים, וללכת עם כולם ולברך את שם השם המאיר ומחיה, מסדר ומטיב את כל, עברכה את השם בכל עת, תמיד תהילתו בפי. עכשיו כל זה בעצם בשמות הקודש מה זה? לשם ייחוד קודשא בריחו ושכינתה. שם הוויה ושם אדנות. אומר הארי הקדוש, תחילת שאר הכוונות, תיזהר, כך הוא כותב בלשון זהירות. כל פעם שאתה אומר ברוך אתה השם, תיזהר לכוון בשם הוויה ולומר אדנות, אבל לחבר את שניהם. יש בסידורים הספרדים חיבור הוויה אדנות. הוא אומר תיזהר מלעשות את זה, לעשות ככה, לא לנתק את שם הוויה משם אדנות. אלא, תסתכל בסידור, תסתכל פה, אתה רואה, יהי רצון לפניך השם אלוקינו, שאתה אומר השם, אתה מכוון הוויה ואדנות בשילוב. ככה, כן, פשוט מכוון. עכשיו, העניין הזה של חיבור הוויה ואדנות בשילוב, זה כל מה שאנחנו למדנו עכשיו. זה המשמעות של הדבר, והארי אומר בשאר הכוונות, תיזהר מאוד מן העניין הזה. כי למה להיזהר מאוד? מה, אתם רואים פה, אם אדם לא יודע, לא מבין, לא חי את המציאות האלוקית שבתוך המציאות הגשמית ומנענעת אותה, אז אנחנו עבודים בכל המאורעות שקורים סביבנו. אתן לכם דוגמה. כן, עכשיו האויבים מקיפים אותנו במין טבעת חנק, אז אם אתה לא מכניס פה את אור השם, אז אתה בחרדות. אתה הולך לסופר וקונה 800 שישיות שיהיה לך בבית, סותם את הבית. בעייתי. מה? אז איך מכניסים את הקדוש ברוך הוא בתמונה הזאת? אז חכמים לימדו אותנו, תורת הסוד מלמדת את זה הרבה מאוד, זה כתוב בנביאים, שיגיע היום, ואומות העולם יקיפו אותנו, בתהליך הגאולה, יקיפו אותנו, מזה יתפתח מלחמת גוג ומגוג, אבל דע לך, אומר הקדוש ברוך הוא, שאני עושה את זה. אני חייב להביא אותם כאן לארץ ישראל כדי לשפוט אותם, כי במקום המשפט הוא בארץ ישראל. אז תעזוב, תפתח בי, הכל בסדר, אני מביא אותם לפה כדי לשפוט אותם. זה, בטח שזה, ברור. בלי ספק. בלי ספק, זה תהליך. יכול התהליך הזה לקחת שנים, אבל אתה רואה את כל העולם לאט לאט, הולך ומתאגד. זה אחד אתה רואה. דבר שני שאתה רואה, זה שתופעה שמתוכנו יש ברור קשה מאוד, שהוא גם כן כתוב, מאוד, דע לך שבתקופה הזאת יהיו כאלה שעזבו וילכו אל אומות העולם, הגרועים שבהם. והיום אתה רואה את זה בצורה מאוד מאוד גלויה. אנשים אומרים, וואי, מה הולך פה? ואתה יודע שחכמי הסוד, הזוהר הקדוש, אמרו לך את הדבר הזה, מה אתה מתרגש? הקדוש ברוך הוא איתך, הברור הזה חייב להיות. מה? אשכרה עם שלם, כל העם בחרדות. עכשיו זהו, אני יודע, לכן אני אומר את זה, לכן אני אומר, אם אתה לא רואה את ה... כן? אתה כבר לא... אתה כאילו מיינדד, אין לך כאילו רעשי רקע, אין לך כאילו... כאילו אתה... אתה משימתי, אתה לאומי, אתה לא פרטי, אתה לא... אני לא יודע, הייתי גם בשלב אחר של המלחמה, אני לא יודע איך זה עכשיו, אבל כאילו זה קצת שונה עכשיו. אז זהו, אז אני אומר, למה אני אומר שזה מאוד מאוד חשוב, מאוד מאוד חשוב מה שהוא כותב כאן. החיבור הזה בין שם הוויה ושם אדנות, בעצם אם אתה מסתכל, אתה מתרגל, שם הוויה זה העולם העליון, המאיר, שם אדנות זה העולם, המציאות של, שם אדנות זה השכינה שמאירה במציאות שלנו. עכשיו, שאתה מבין דרך הנביאים, דרך הגמרות, דרך חכמים, אתה מבין את דבר השם, אז הכל בסדר, אתה לא מתפעל, אתה לא נמצא בחרדות, אתה נמצא במקום אחר. עכשיו תארו לעצמכם שאומה שלמה מבינה ככה. מי יכול לעמוד נגדנו? מחייכת אל הגויים, אומרת בואו, הקדוש ברוך הוא קורא לכם, בואו. בחיסולים שהיו, זה היה מיני מקצתה, כאילו, בשדר. זה הגדול, זה הדבר הגדול שהיה בחיסולים האחרונים. מה? טורקיה הודיעה שהולכת לפלוש לישראל. מה הולך פה? כן, אז אנשים נכנסים לחרדות מזה.
כי ישר עשו, רגע, בוא נראה כמה, ראיתי טבלה, כמה לנו וכמה להם. אז להם יש יותר. כן, אז אנשים רואים את הדבר הזה. זה בלי המצרים, רק טורקיה. אז חייבים, רגע, מה קורה פה? מה יהיה? אבל אם אתה מבין שיש פה מהלך אלוקי, שהעמים כן, כתוב הצפון, כל אומות העולם, באים לפה, אז אתה מבין שאנחנו נמצאים, מה? הצפון זה כל האזור הזה שם, כל האסיה, כן, אתה רואה, כן, פוטין ודאי, כן, לא, כרגע לא משנה, מה שמשנה זה להבין את התהליך ולא להתפעל ממנו, כי לראות את ליהנות מזה, ליהנות, בדיוק, להישען אחורה ולומר, אחי טורקי בוא, פה תהיה קבורתך הרי, זה מה ש... כן, קפה טורקי, עוד מעט נעשה פה קפה טורקי, כן, מה? יש גם משהו שבלי לדעת, כאילו גם בסוף מרנום שהוא לא יודע, הוא ואמר, גם בלי לדעת התהליכים העתידיים של הגאולה השלמה ושל איך זה אמור לקרות, האדם שיש לו כאילו אמונה פשוטה ביום יום, הוא מבין שהשם סובב כל דבר, אז הוא יודע שלא משנה באיזה סיטואציה הוא יתגלגל, או באיזה סיטואציה טוב, זה... סביבו, זה קצת לפני אפילו. תשמע, אתה מדבר פה על אמונה תמימה גדולה, ויש את זה לאנשים, אבל השאלה, זה קומן, כן, אבל השאלה, אם אתה לא, מתוך זה, אתה לא עולה מדרגה של לדע את אלוקי אביך, לדעת את השם זה מצווה, אז בזמני משבר זה יכול להיות מסוכן. כן, אבל ברור שצריך לעלות, אבל אני אומר, קודם כל זה הקומה הזאת. ברור, אנחנו מדברים על הקומה התשתיתית הזאת של אמונה בהשם וביטחון בהשם. תשמעו, אני שמעתי שני מדענים, לא יודע מי קוראים להם מדענים, אבל אנשים פרופסורים, אני לא יודע מה, נסעתי ברכב, אני שומע בערוץ 14, ערוץ גלי ישראל, איך זה נקרא? אני שומע שם שני אנשים, אומרים, אחד לשני, הקדוש ברוך הוא, והם שניהם חילונים, אומרים, ברור לכולנו, שהקדוש ברוך הוא איך אומרים? 10 באוקטובר, 7 באוקטובר, בשמיני עצרת, הפר את הברית איתנו. עכשיו, השני אומר לו, מה קרה לך? הוא הפר את הברית כבר בשואה. עכשיו, תקשיבו, שני אנשים מבוגרים, באמת, עם המון שכל והמון ידע, הם מדסקסים, והם שניהם חילונים לגמרי, ואומרים, הקדוש ברוך הוא הפר את הברית איתנו, והם חלקו האם זה היה בשואה או האם זה בשמיני עצרת. אתם מבינים? זה יפה מאוד שהם קולטים שיש ברית. קשר עם השם, מה אתה מפר בריתך איתנו? זה דיבור... כן, אז אני אומר, אם יש לך כבר רמה כזאת של חשיבה, איפה בתי המדרש? כן, איפה בתי המדרש פה בכל הסיפור הזה? שיתנו את הדרך, את העוצמה, את האור, ומה זה? כל עם ישראל יעלו עם העניין הזה. אז מצד הרוח, אני חושב שבתי המדרש בתי המדרש... מתי יצא כאילו הבשורה אותי ברמה הלאומית, כן, תראה, היום החיילים לא מחכים, החיילים כבר מעלים את הכל, שם זה קיים, זה נמצא, הם מרימים את הכל. זה לא רק שזה מבורך, אני יודע, כן. זה מזוקק. כן, רואים את זה. אוי ואבוי אם לא היה לנו את זה, עכשיו בתקופה, הם מצילים את המצב. הם מרימים את הרוח. אוי ואבוי, איפה היינו אם זה לא היה. כן? היינו כבר... זה נס בעצמו, כן. אגב, כשאומרים משיח בן יוסף, מה זה משיח בן יוסף? אז אנחנו תמיד אומרים הפעולה מלמטה. אז למה קוראים לזה משיח? אני לא משיח, אני עושה פעולה מלמטה. למה אתה קורא לי משיח? משיח זה אומר, דע לך, שזה שאתה פועל מלמטה, זה גם נס. כי הרבה אין להם כוח גם לזה. זה שאתה מתעצם לפעול מלמטה, דע לך שאור של משיח זורע. איזה אור? אורו של יוסף הצדיק. מאיר בך. לכן זה משיח בן יוסף. אז חיילי צבא ההגנה לישראל שנמצאים, ושם השם, זה באמת דבר פלא. כן, זה עוצמתי מאוד. עכשיו, מה אומר לנו פה? זה מהתקופה של המחתרות, כל הדיבורים שלהם, גם כאילו, אתה רואה שזה לגמרי אורו של משיח. זה כבר, איך אומרים, אורו של משיח זורח עלינו כבר מאות שנים. פעם הרב דיבר פה מזמן, דיברו מישהו שאלת הרב, הוא אמר איך זה שכאילו בתורה ישר שלומדים מקבלים שכר מתיקות וערבות, ולארץ ישראל כל כך קשה, והרב אמר שעל התורה במשך המון שנים מסרו את הנפש. נכון.
וכאילו במה שמשותף למחתרות ולזה, זה בפשטות, אנשים ששמים נפשם בכפם, בפשטות, לא ממש, כן. כאילו שמים נפשם בכפם, אבל אוטומטית הם מקבלים את נכון. הדבר הזה בחזרה. לגמרי, כן. היום אנחנו נבחנים על העניין של ארץ ישראל. זה הבחינה, זה המבחן היום. ולכן זה קשה, אבל מצד שני, ברגע שאדם מתחבר באמת, מאיר עליו אור השם, אור עליון, אור גדול, אור עצום. כן. בציר, יש מתיקות. בציר ראשון, מזל טוב. יפה. מה, כבר גדלו ענבים וזה? מה זה, שנה רביעית? מה זה? נטע רבעי עשיתם? כרם רבעי. טוב, נמשיך. היה גם את האירוע הזה עם ה... לא יודע, אני נראה שזה קצת גם... עם מה? בית ליד כן. שזה היה כאילו איזו אמירה חלס. תשמעו, אני אגיד לכם משהו. שני דברים אנחנו צריכים לדעת. מאוד מאוד חשוב לדעת את זה, ולא להתרגש מזה. אחד, אומות העולם ימשיכו להקצין את השנאה, זה ילך ויגבר. שתיים, יהיו קיצוניים שיש קיצוניים בתוך עם ישראל, גם הם יקצינו. זה ילך ויגבר. וכל פעם הם יגידו לשיאים חדשים. שמעתי שרוצים להביא מחבל נוח'בה להעיד נגד חיילי צה"ל. אתם תופסים את זה? כאילו, מכל כיוון. זה נגד מיקרו? אז... הצדיק הזה... כל מילואים חסר את זה, לא משנה מה. אז למה אני אומר את זה? אלו שני דברים שאנחנו חייבים להבין אותם, לדעת אותם. אחד, זה אומות העולם יקצינו, ויקצינו ויקצינו, עד שיבואו למלחמה. ככה כתוב בנביאים, ככה זה, 3 מלחמות יהיו פה. זה מלחמות גוג ומגוג, מה שנקרא. הדבר השני, שילך ויקצין, זה התופעה הזאת, ולא להתרגש מזה, לדעת, זה מה שסיפרו לנו, עכשיו מה צריך לעשות כנגד זה? אני אומר, ככל שאנחנו מתעצמים באמונה שלנו, בשייכות שלנו לארץ ישראל, יש לנו פה את חיילי, מי יכול לעמוד מול חיילי צבא הגנה לישראל? וחיילי צבא הגנה לישראל הם באמת מחוברים לעם והעם מחובר אליהם. זה ינצח, זה ייקח את זה בגדול, זה בכלל לא שאלה. רק אנחנו צריכים פחות להיות חרדתיים, ופחות וסוף סוף אנחנו אומרים הקדוש ברוך הוא, סוף סוף אנחנו יכולים להאמין לך באמונה שלמה, גם כשקשה וגם שנראה, אנחנו מאמינים שאתה, כמו שאומר פה, שאתה מוביל את הכל למקום הכי טוב שיכול להיות, גאולת עם ישראל. כן. באמת הדבר היותר קשה, באמת זה הגבול בתוך עם ישראל, איך הם מתייחסים לזה? זה מה שאני אומר, למה זה לא, זה פחות צריך, זה צריך להטריד אותך כי כולם יהודים, זה מה שזה, לכן, אבל לא כולם זרע אברהם יצחק ויעקב. לכן קודם כל, דע לך שזרע אברהם יצחק ויעקב זה רחמנים ביישנים וגומלי חסדים. ואם יש לך תופעות אחרות, זה תופעות שכבר כתוב עליהן, זה במהלך כל ההיסטוריה, וכתוב שזה יתעצם בתקופה שלנו מאוד. עכשיו, איך אתה מתמודד? להגביר את הצד הפנימי. אם אתה מגביר אצלך את הצד הפנימי, אתה מגביר גם אצלם את הצד הפנימי על החיצוני. הצד הפנימי שלהם שייך לישראל, הצד החיצוני שלהם הם נמשכים אחרי אומות העולם. אתה מגביר אצלך את הצד הפנימי, אתה בשרשרת מגביר את הצד הפנימי בכל המדרגות. זה מתחיל עם המדרגה הזאת, שהצד הפנימי שלהם, ואז הטובים שבהם נמשכים בחזרה, הצלת אותם, וגם אצל אומות העולם, יש בהם פנימיות וחיצוניות. את הצד הפנימי של אומות העולם אתה מקרב אליך, את הצד החיצוני ששם זה הרוב, אתה מרחיק, וכמו שאמרנו, השנאה זה, ואותו צד פנימי שאתה הצלחת לקרב אותו, הוא יהיה, כל אומה ויש לו צד פנימי, הוא יהיה 70 האומות שיזכו לימות המשיח, ועלו עמים רבים. זה הסדר. אבל אלה שהם זרע אברהם לא יהודים, אבל לא זרע אברהם יעקב. תיקונם תלוי בתשובתם. התיקון שלהם לאבד, כן. כאן זה בחירה. מי שזרע אברהם יצחק ויעקב, הקדוש ברוך הוא לא יוותר עליו, ייתן לו 1000 סתירות עד שהוא יחזור. מי שלא, תחליט, זה הערב רב. זה הערב רב, כן. זה בחינת הערב רב. היה זה. הוא אומר שתמיד השם צודק, הדור האחרון. הרב קוק אומר שבסוף חלקם הגדול יחזור כי משה רבנו קרב אותם ותגזור עומר ויקום לך, צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים.
ואז הקדוש ברוך הוא יגיד טוב, יאללה, תביא אותם. רק השורש הקשה, ואז זה כבר מדובר במעטים מאוד. היחידים, הם באמת מפתח, הם מאוד מאוד שפעים, וגם הכוח שלהם, כפי שכתוב, עיקר הכוח שלהם זה אחיזת עיניים. מה? מצלמות, מדיה, הם משנים את התודעה על ידי זה. אבל בסוף הקודש מנצח. הקודש הוא הדבר המציאותי, לא אחיזת עיניים שלהם. ולכן הם לא מבינים איך יכול להיות שכל השנים, כל התקשורת, כל מה שיש להם ביד, ועם ישראל בוחר ימין. זה לא נתפס הדבר הזה. בגלל שהקודש הוא המציאות, והוא מה שעשו לי מקדש שכנתי בתוכם. זה מה שיש בתוכו של היהודי. בואו נמשיך. השם המשולב של הוויה ואדנות, מאיר ומופיע בעיקר תפארתו, בכל אורותיו, מקורותיו, מבואיו ומעייניו, בכל צירופיו ולבושיו, בכל טעמיו ונקודותיו, תגיו ואותיותיו. אנחנו יודעים, על פי הסוד, אנחנו כבר נחשפים לזה, שיש שמות קודש, יש להם כינויים, כינויים, יש להם נקודות, יש להם טעמים, כל זה אורות שמתפשטים מהם, זה מה שאומר, בכל צירופיו ולבושיו, בכל טעמיו ונקודותיו, תגיו ואותיותיו, ובלב ישראל חרוטה אש דת. לא יעזור כל המדיה, כמו שאמרנו. למה? חרוט לנו האמת, בפנים, לכל עם ישראל. מטרת עולמים לכל תנועת החיים. זה חרוט לנו, אנחנו יודעים שיש מטרה. לכל היש בעבר, הווה ועתיד. ומבעד לכל מפלסי העננים, כוונה חציצות העננים, אור הקודש יחדור. הוא יגיע לכל המקומות. הנה השם אלוקים בחזק יבוא לו. למה בחזק? שובר את כל המחיצות, וזרועו מושלה לו. הנה שכרו איתו ופעולתו לפניו, הכל לפי רוב המעשה. אתם רואים איך הרב מתחיל? עולם העשייה אנחנו. ועל פי זה ודרך זה, לפי הרחבת ההקשבה, לפי הגדלת התורה, ולפי הפצת המעיינות אשר לתאומות הרוחניות, לפי השלטת הגאון של חוכמת ישראל המנוחלת, הדוברת רק אמת בשם השם, על כל מחשבות אדם אשר הם ההבל, וכל ההבל הזה יבש חציר נבל ציץ, ודבר אלוהינו יקום לעולם. כן? מה יש להוסיף? לפעמים אסור להוסיף. מה? כאילו לפי גדלת התורה, לפי רוב המעשה, גדלת התורה והפצת המעיינות אשר לתאומות הרוחניות. נכון. זה כאילו נשמע כל הגרעינים. מה? כאילו אנשים מחזירים בתשובה, זה נשמע שזה גבול. זה התאומות הרוחניות, זה הכוונה היא, התורה היא עמוקה, מאוד מאוד. אנחנו מדבר פה על כל הפרדס, פשט, רמז, דרש, סוד, תאומות עמוקים שהולכים ומאירים. וממילא אתה משליט את ההערות האלה לכל עם ישראל, לפי השלטת הגאון של חוכמת ישראל המנוחלת. לא, אתה לא ממציא, אתה לא מביא עכשיו דברים, מייבא דברים מהעמים. המעיין שלך פורץ החוצה, וזה הדוברת רק אמת. כן, וזה מנצח את הכל. לכן אני אומר, צריכים להיות, מצד אחד חייבים לתקן, אבל מצד שני, כן, בואו נבין. כן, כן. דיברנו הרבה על הערב עכשיו. כן. זה שלא מכניסים את הערב רב לסיפור, זה אז מתבלבלים מאוד. לכן כל כך חשוב להבין את התופעה הזאת, להבין שזה קיים, וגם לא ליפול מהכיסא שזה מתחיל לקרות, כי חז"ל אמרו לנו שזה יקרה, אמרו לנו שזה קיים. אגב, זה היה בכל ההיסטוריה של עם ישראל מאז שיצאו ממצרים, וגם ערב רב עלה איתם. תקשיבו, הם רצו להרוג את אהרון הכהן, מה לך יותר גדול מזה? הרגו את חור. עכשיו, כתוב שבימינו הם יהיו עוד יותר עוצמתיים, עוד יותר מסוכנים. כתוב, משיח בן יוסף שכתוב שעתיד להיהרג ואנחנו בעזרת השם לא. מי המלאך? לעתיד להרגל ידי מי? פלוני, שרו של... מלא, שרו של אדום, שרו של ישמעאל, לא יודע מה, שרו של פוטין. ערב רב. כאילו של השכן שלך. זה לא נתפס הדבר הזה. אבל צריך ללמוד את זה, להבין את הדבר הזה ולראות איך מונעים את זה. וגם איך מרוממים את השכן שלך שהוא שוגה בכל מיני דמיונות עם אומות העולם. כן. אבל יש שלב שעומדים מולם בריש גלי, שזה עדיין כאילו, כי אתה יכול לעבור על זה באמת בחוץ הראש. השלב הזה עוד, אתה רואה שזה מתקרב. אתה רואה שזה מתקרב. רואים את זה בחוש, שכבר עומדים ואומרים רבותיי עד כאן.
כמו הבית ליד. אני היום היה לי כן. סיפור בהר הבית, משפחה שלי. רציתי לחבר אותי, אבל אמרתי, משהו אחר. אמרתי לעצמי, אני לא